אז הבוקר, הבוקר פורסם. כן, שמישהי יחמם את ברונו מאדים, ברונו מארס, בשתי ההופעות בארץ, הוא לא אחר מגדול זמרי המדורות של ישראל, מר אדון סולימן רחב, אלן סולימן. הרחל הרחל! תנו לי נפסת את השיר הזה שם, רייצ'ל רייצ'ל. מה נשמע, חביבי? תגיד, עוד רואים אותך שם במראה, כן. תקשיב, איזה חדשות. משתקף, משתקף. כל הזמן. אם אני עובר מול זה, איזה חדשות טובות. כן. ברונו מארס, ברונו מאדים שלנו. כן. אם אני אצליח להשיג כרטיסים, זאת אומרת, כן. האיש הרי מוכר כרטיסים להופעות שעוד לא קיימות. זה נכון, עוד לא בא, הוא כבר מחר הכל. וואלה יופי. הקופאי עוד לא הספיק להוריד את הפיג'אמה, כבר אומרים לו, לא, אל תגיע, כבר מחרנו הכל, לא צריך אותך, לא פותחים קופה בכלל. אבל לא הבנתי למה אתה צריך להשיג כרטיס, סליחה על הגיחוך. למה אתה צריך להשיג כרטיס? אתה מתכוון ברצינות? כן, למרות שגיחכתי, אני לא מבין, אתה מופיע לפניו, למה אתה צריך כרטיס? לא, לא לפניו. אני מופיע לידו. מה פירוש? אני פותח הופעת חימום במדשאה לידו. מי ירצה? שם לי שם משפחות כבר עם מנגלים כדי לשמור מקום. לא, אז אתה הולך לי, אתה פותח במה, אתה הולך להתחרות בו, אתה לא בא לך מהם. נו. אתה בא לפתוח עוד במה. נו כן. מה, זה ראש בראש? אם הופעה מתחרה... כן. באותה השעה לא נחשבת לחמם אותו, אני לא יודע מה הוא עשו. הבנתי, בקטע כזה. הברונו מרץ הזה. הברונו מרץ. מה החימום? זה אמור להביא לו את הסעיף לברונו מרץ. כן, נכון, נכון. לא, אבל בחור טוב ברונו. הוא נחמד, נחמד. מכירים לו מאתמול. כן, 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 ברור. השכן שלי בלמעלה. מי זה? באמריקה. בוב, בוב קוראים לו. כן. הוא עבד תקופה בתור החבר הדמיוני שלו. אוקיי. היה הולך איתו ברחוב לחפש צרות. אוקיי. כן, אנשים לא האמינו לו, לא האמינו לו, כן, מחפשים עניינים. לא האמינו לו שהוא חבר דמיוני, אז הוא אומר, הנה, אני משלם לך, בוא תראה את הפרצוף שלך הדמיוני. ועכשיו כל הופעה שלו זה סולד אף. לגמרי סולד אף. מה זה? מקווה שאני לא אצטרך גם להוסיף עוד תאריכים, כי אני לא בטוח שאני יכול, אני הרי חי באמריקה, מי גר בארץ בכלל. ברור, ברור, ברור. אני באמריקה, יש לי בלובי של הבית... מצלמה במעגל סגור, בעיגול סגור. אוקיי. מי מעסיק צייר שישב בלילה יעשה ציור שמן על כל בן אדם חשוד שנכנס לבניין? אנשים עשו את זה עם ציירים. זה להשתגע, אתה כמה כסף זה עולה. לא שמעתי על הדבר הזה, תגיד. יש לי גלריה של גנבי אופניים. במעבר חד. כאחד ששר את שיר הכדורגל הידוע, אל אל ישראל. אל ישראל, הכדור עגול. זה אני הראשון שגיליתי. מה אתה אומר על המקום השלישי של הנבחרת הצעירה? מונדיאליטו! כל הכבוד להם, זה מה שאני אומר. אבל מה החוכמה בלהיות צעיר? זה מה שכל אחד עושה עד גיל 20, עושים רק את זה. נכון, אתה צעיר, אין מה. נראה אותם צעירים בגילי. וגם יצאו כולם מקום שלישי בצעירות. בסוף אורוגוואי לקחו ראשונים, תדע לך, כמה שאתה חושב שאתה צעיר, תמיד יהיה מישהו יותר צעיר ממך, זה נכון. זה חוק חיים. אתה יודע, אומרים, הנאורים מתבזבזים על הצעירים, כך אומרים. וצודקים. שרק נצחק. יש לי חבר באמריקה, אפרופו צעירים, אם אמרת כבר, כן, אם אתה כבר פה. עובד מנתח פלסטי. מנתח פלסטיק. כן. כן. מותח אורות יותר מסנדלר, הבן אדם. הוא, נשמע טוב. מה, אני לא מבין את האנשים הולכים למתוח לכם את האור. אני לא פותחים את האור. אתם אולי מודל 65, אבל מי אתם חושבים שאתם? מה זה, מושבים של לנצ'יה? מה, אתם צריכים למתוח את האור? אבל יאללה, חפיף. כל אחד עושה מה טוב לו. עזוב, הזמנת כבר את כולם להופעה שלי? להופעות חימום, אתה מתכוון. מה זה חימום? חיפוף, הוא יעוף לו המוח. אתה חושב שזה ישפיע עליו? יעופו לו הפיוזים. ועורכים רבים ומורגשים. רציתי לשאול מי יהיה. יעמיסו עלינו בנוכחותם. בבקשה, מי יגיע להופעות? החבר שלי השחקן DVD, ליאם ניסן. ייי, שב, יצא מהגדרות שלו. איזה יופי. יהיה הסולן של להקת ביאסטי בויז. כן. יבוא. תהיה השחקנית שגילמה את סמנטה בסדרה מין מהעיר הגדולה. כן. קים קטר אל. קים קטר אל. יהיה הכדורסלן הגבוה, דניס רוטמן. גם יהיה. יבוא, בטח. יגיע במטוס פרטי ישר מדובאי. יפה. עשה שבוע נופש במלון בורג' חליפה. יפה מאוד. כן. תהיה ביתו של הצייר המפורסם, סלבדור טלי. סלבדור טלי. תשב, תהנה. תהיה גם שחקנית משחקי הווידאו, לרע קרוף. לרע קרוף? כן, היא תעמוד בבופת חרסי משה בקיבה. שתהיה בריאה. בטח, גם היא תגיע מרחוק, היא גרה ביפן, באוקינאווה. באוקינאווה. כן. העיר של נאווה. נכון. עירה של נאווה סולימן הרחב. רחל רחל. תודה רבה על הדברים האלה. בהצלחה עם ברונו מרץ. תודה רבה, זה 40 הופעות בשבוע. אני מאוד אוהב את ברונו מרץ. זה אחלה דבר. ברונו מרץ. מה זה ברונו מרץ? פתאום כולם מרץ? כולם מדברים יפה פתאום. מרץ, לא, ברונו מרץ. ברונו מרץ. יפה מאוד.